אהלן, שלום לכולם. מה שנעשה עכשיו זה נוסיף כאן כפתור, בעצם תווית של פגיעות והחטאות, בסדר? שנוכל לדעת כמה פעמים פגענו בחפרפרת וכמה פעמים החטאנו. ונתחיל עם 0 ו-0, כי ככה זה בהתחלה. מוכנים? יאללה, קדימה. אז אנחנו נבוא לכאן, ומתחת לאיפוס, לכפתור של האיפוס, אנחנו נוריד, כמו שאתם מכירים כבר, את הרכיב ב-layout של horizontal arrangement, כן? יש לנו user interface, מתחת לזה יש לנו את ה-layout, למה שקורה על המסך, ואני מוריד את horizontal arrangement, סידור רוחבי. בואו נוריד אותו כאן מתחת לאיפוס. לא הצלחתי, נעשה את זה שוב. רגע. צריך טיפה להתרכז. הופה, הצלחנו. אז זה הרכיב שלנו. עכשיו אנחנו רוצים שכמובן הוא יהיה לרוחב המסך, אז נלך לכאן ל-width, לרוחב, ונהפוך אותו ל-fill parent. אוקיי? אתם רואים אותו כאן? horizontal arrangement, סידור רוחבי. מה שאנחנו רוצים כאן זה להכניס 4 לייבל, 4 תגיות, פגיעות והחטאות. והמספרים 0 ו-0. אז לייבל נמצא כאן ב-user interface, ונוריד כאן 4 לייבלים. 1, בואו נוריד עוד 2, 3 ו-4, כן, לפגיעות, להחטאות ולמספרים. עכשיו אנחנו נשנה את כל אחד מהלייבלים האלה, נשנה את הרוחב שלו לפיל פרנט. זה 1, זה 2, זה 3, רגע, לא הצלחתי, לא עשיתי פיל פרנט, אוקיי, ואחרון 4, ואחלה. עכשיו אנחנו נשנה את מה שכתוב, אוקיי, מה נכתוב כאן? במקום לייבל 1, אנחנו רוצים שיהיה כתוב כאן פגיעות. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נכתוב כאן בטקסט פגיעות, ופה נשנה את השם שלו, כן, רואים פה פגיעות, וכאן את השם שלו, בשביל הבלוקים, נכתוב באנגלית hits. hits זה פגיעות באנגלית. לא חייבים, אפשר מה שאתם רוצים. מציע לכם ככה, ככה אתם תזכרו, hits זה פגיעות. בסדר? אז פגיעות בטקסט ו-hits בא מאחורי הקלעים של לעבוד אחר כך כאן בבלוקים. בסדר? בואו נמשיך. פה במקום לייבל 3, אנחנו רוצים שיהיה בהתחלה כתוב 0. ככה מתחילים. והשם שלו יהיה בעצם hits count. אני יכול עם רווח כזה ככה. נדמה לי שככה זה כתוב בדף שקיבלתם. אפשר גם ככה. חשוב שלא יהיה רווח כזה. אז אני כותב hits count. count זה לספור ספירה. אז זה סופר בעצם כמה פגיעות היו לי. hits count. אוקיי, נעבור לפה. פה יהיה לנו החטאות. במקום הטקסט אני כותב החטאות. ומה דעתכן? מה אנחנו נעשה כאן? אנחנו נשנה את זה ל-misses. למה? כי ככה כותבים באנגלית החטאות. miss זה להחטיא, misses זה החטאות. בסדר? miss זה גם להתגעגע. אבל פה אנחנו לא מתגעגעים, אנחנו מחטיאים. אז פגיעות 0 החטאות, ופה במקום לייבל 1 אני אכתוב כמובן גם כן 0 בטקסט, ונשנה לו את השם ל-misses count. misses count. אוקיי, יש לנו כאן פגיעות 0, החטאות 0, שימו לב, ושינינו פה את השמות שלהם ל-hits, hits count, misses ו-misses count. והדבר האחרון, אנחנו רוצים להוסיף גם שעון, כדי שהחפרפרת תזוז כל שנייה. אנחנו נוסיף כאן רכיב של שעון. איפה נמצא השעון? השעון נמצא כאן בסנסורים, חיישנים. אני לוקח את רכיב השעון ואני מעביר אותו לפה. שימו לב, כן, כבר היה פה שעון, אני אמחק אותו. בסדר, שימו לב שהשעון הוא רכיב שלא רואים אותו. Non-visible component. רכיב שלא רואים אותו, נדבר על זה בהמשך. אז הצלחנו, יש לנו כאן פגיעות 0, החטאות 0, והורדנו גם רכיב של שעון. בהצלחה, ניפגש בסרטון הבא.